בתרגיל הבא אנחנו הולכים לראות איך אנחנו יוצרים פרגמנט, איך אנחנו טוענים אותו דינמית תוך כדי ריצה, ואיך אנחנו יוצרים אפשרות לממשק משותף בין כמה פרגמנטים לאותו אקטיביטי. דבר ראשון, אנחנו רוצים לראות שיש לנו את ה... דף שלנו, את המיין אקטיביטי. אנחנו נשים פה במיין אקטיביטי, אנחנו נשים כפתור, נשים כפתור למעלה, וחשוב, הדבר החשוב ביותר מבחינתנו, שאנחנו נשים פה frame layout בדף שלנו. frame layout, נהפוך אותו שיהיה ליניארי, שיהיה לנו יותר מסודר, ניתן לframe layout שלנו ID FL frame layout, והנה האקטיביטי שלנו מוכן מבחינתי. כאשר אנחנו נלחץ על הכפתור הראשון, ייתן לנו אקטיביטי לאותו frame layout. דבר ראשון, סליחה, פרגמנט ייתן ללייאאוט. דבר ראשון, בואו ניצור פרגמנט בצורה פשוטה. new פרגמנט, ניצור אותו בלנק, ניצור את הפרגמנט הזה בלנק, ונשאיר אותו פרגמנט ניים, נקרא לו בלנק. ניגש לקובץ ג'אווה שלו, פשוט נמחוק את החלקים הללו, למעט זה שנשאיר את ה... נמחק את הכל, למעט שנשאיר את ה-New Instance ואת ה-OnCreate ו-OnCreateView. נמחק את זה, נמחק את זה, נגיע למצב התחלתי. אוקיי. אחר שמחקנו את כל מה שהוא לא create, on create, on create view, זה הקונסטרקטור של הפרגמנט. את ה... אנחנו יכולים להשאיר את ה... class factory של הפרגמנט, בסדר? נעשה בו שימוש יותר מאוחר. זה למעשה הפרגמנט בצורה הבסיסית שלו. למעשה קובץ ה-XML של ה... פרגמנט, הוא מבחינתנו יכול לתפקד כמו אקטיביטי ממש. יש לי את החלק הגרפי, הפרגמנט XML, שבו אני יכול לשים אלמנטים גרפיים, שהוא image button, כל מה שאני רוצה, כל מה ש נשים את הטקסט הזה לדוגמה, כן? כל מה שאני רוצה בפרגמנט, זה הפרגמנט.
ואם לדוגמה יש לי את, את אותו טקסט ויו, נקרא לו txt2, טקסט ויו ה-ID הזה, אני יכול לגשת לג'אווה שלו, של הפרגמנט, וב-create view, ב-create view, למעשה, אני יכול לגשת אליו. פונקציה הזאת של ה-create view היא למעשה פונה דרך ה-inflator, ויוצרת על ידי ה-inflator את, את אותו XML של ה-layout, יוצרת ממנו את ה-view, מחזירה אותו כרונית על מנת שהאקטיבית יוכל לשים אותו שם בהתאמה. ניצור את ה-view בצורה הזאתי, ניצור משתנה מסוג view שיהיה שווה ל-inflator, ונעשה return לאותו v. אחרי שיש לנו את ה-v, מה-v אנחנו יכולים בעצם לגשת v נקודה, אם נרצה במהלך המשך הפעילות שלנו נוכל לגשת לגט, כאן אנחנו נוכל לגשת find view by id r.id.txt2 שלנו, זה text view, זה טקסט לדוגמה. כאן אנחנו יכולים לגשת ולחסים אלמנטים בוויו. אם נניח המיין אקטיביטי רוצה לקבל אינפורמציה אודות הפרגמנט, לדוגמה נניח שיש לנו איזשהו אלמנט של נניח שיש לנו איזשהו טקסט, אדיט טקסט, שקוראים לו לאדיט טקסט הזה, ה-ID שלו זה אדיט טקסט, ואני רוצה מתוך האקטיביטי לקבל מידע עליו, אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו בג'אווה של האקטיביטי נכתוב פונקציה שנקראת פאבליק string get text לדוגמה, יותר משתנה איזשהו ret, turn ret. נניח שאני רוצה לכתוב פונקציה בתוך הפרגמנט, פונקציה נקרא getText, אני יכול לכתוב את השורות הבאות. הפונקציה getView מתוך הפרגמנט היא בעצם מחזירה לי את ה-view שלי, של הפרגמנט עצמו. אני יכול על ידי findView by-ID שואל detText לקבל את ההצבעה לאלמנט ולהחזיר את הסטרינג. עכשיו באקטיביטי עצמו, אקטיביטי עצמו, אני יכול אחרי שיש לי את אותו קלאס, את אותו קלאס של new f, לו יצוין שאני לוקח את ה-new f שזה אותו אלמנט, זה אותו פרגמנט שטענתי אותו ויצרתי לו את, את המופע שלו, יצרתי את המופע ממנו, ומבחינתי כמו קלאס יכול דבר ועניין, זאת אומרת אני יכול לאחר שהפרגמנט נוצר, אחר שהפרגמנט נוצר באיזשהו מקום אחר בקוד, בסדר? באיזשהו מקום אחר בקוד, נניח באיזושהי פונקציה שלי, get data, סתם איזושהי פונקציה, אני יכול
get get txt. אני יכול לקרוא לפונקציה שלי, אני יכול גם לדרוך אלמנטים מתוך האקטיביטי אל הפרגמנט הזה. אם יש לי איזושהי פונקציה שנקראת set, set data, מקבלת איזשהו פרמטר, אני יכול באותה מידה nuf נקודה set data. להעביר איזשהו פרמטר. ככה אני יכול לתקשר עם האקטיביטי והפרגמנט שלי. לסיכום, יצרתי פרגמנט. אני יכול בשלב ה-create view שלו לדרוך ולעשות איזשהו שינויים בview, כמו לדרוך את האיבנטים של כפתורים או של דברים אחרים. אני יוצר אותו דרך האקטיביטי שלי על ידי שימוש בפרגמנט מנג'ר. בסדר? פרגמנט מנג'ר קרא לפונקציה בגין טרנזקשן, מחזיר לי פרגמנט טרנזקשן. כאן אני עושה עבודות עד, אני יכול לעשות ריפלייס, אני יכול לעשות רימוב לפרגמנטים, ולאחר מכן אני עושה קומיט, ואז בעצם אני מסיים את עבודת התסריט שלי של הטרנזקשן, ואז הפרגמנט הוא יטען לאן? אל תוך ה פריים לייאאוט. זוכרים ששמנו אותו במיין אקטיביטי, פריים לייאאוט. עד כאן העניין של טעינת פרגמנט רגיל. בווידאו הבא אנחנו נמשיך לראות איך אנחנו טוענים עוד פרגמנט ואיך אנחנו יוצרים איזשהו קשר מהותי בין שני הפרגמנטים לאותו אקטיביטי.